אוקיי, ריקוד זוגות, שנקרא כשתבוא תראה של שלומית אהרון, בן ברגל שמאל, בת ברגל ימין, על קו המעגל, דרוך נגיעה לאחור, אחת ופנה, פתח וסגור, אנחנו ממשיכים. בן בשמאל, בת בימין, כפוף אל הבן, ביחד, ביחד, אחת לפנים, אחת לאחור, דרוך שייף וצ'ה צ'ה צ'ה, פתח ולהחליף מקום, ופתח ולהחליף מקום, כדי להתחיל את כל הריקוד מההתחלה, בואו נעשה את זה פעם אחת. דרוך נגיעה לאחור, אחת ופנה, פתח וסגור אל הבת, אל הבן, ביחד, ביחד. שבתי מים, אחת לפנים, אחת לאחור, דרוך שייף וצ'ה צ'ה צ'ה, פתח להחליף, פתח ומתחת ליד שמאל של הבת. אנחנו עוברים לפזמון, שוב, בן בשמאל, בת בימין. שני צעדים ודלג גב אל גב, פתח וחזור, אחת נגיעה. אנחנו מחליפים מקומות תוך כדי סיבוב וצ'ה צ'ה צ'ה. פתח וצ'ה צ'ה צ'ה, פתח וצ'ה צ'ה צ'ה. בת יוצאת החוצה ברגל ימין, נעלה נעלה בין פנימה. אחת, שתיים, שלוש, וחוזרים אחד אל השני. הצידה לאחור, אחת לפנים, ביחד, וסובב, והחלק הזה חוזר שוב. אחת ושתיים, דלג, וגב אל גב. כשתבוא תראה, שלומית אהרון.